4 בפברואר, אסון המסוקים. 15 שנים מאז נספו 73 לוחמים שהיו בדרכם לפעילות מבצעית בלבנון. את 2 מסוקי הסעור התרסקו בארץ פלגי מים. בין הנספים צעיר ילדינו שחר, שנהרג 20 יום לפני שמלאו לו 20. אמרתי, אדמה לציפור וארחף כדי להיות קרוב אליך. לא אשלים לעולם ילד שלא אזכה לראותך מחייך. לא אשלים לעולם ילד שלא אשמע רם צחוקך המתגלגל. תראה אותה כל הזמן מהרחוק, אבל תראי אותה עכשיו. Time takes a cigarette. עולה פה עוד כמה דקות. השחר יבוא ויפציע. הבוקר יבוא אלינו לבכות. השחר שלי לא מגיע. רגבי האדמה מכסים את כולך, האם הגדולה של כולנו. עזוב אלוהים, הוא לא בשבילך, הוא צריך להיות פה איתנו. אחי הקטן, אי מזה באת, ואיפה תלך פני ירח? חכה רק עוד רגע, בטרם לכתך, לאן אתה רץ ובורח? אבנה לי צינור, ארוך ופתוח, אבוא בהיכל הקדושה, ושם אמצעיך, מחייך ובטוח, הדרך תהיה לי קשה. סגי. כן, ואז שנמות יראו את זה בטלוויזיה. בחדשות יראו בקטע. שקט לא לזוז. זה היה טיול שהוא עשה לפני שבוע וחצי לפני הגיוס שלו. ככה זה יהיה בדיוק. עשיתי את הרשימה שנים שאני חי, חודשים שאני חי, שבועות שאני חי, ימים שאני חי, שעות שאני חי, ושניות שאני חי. דממת כפרה. מה זה? דממת. מותר לך. זה יעשה מקרה ואני אמות. They are waiting to take us into the severed garden. You know how pale and wanton thrillful comes death in a strange hour, unannounced, unplanned for, like a scaring, over-friendly guest you've brought to bed. Death makes angels of us all and gives us wings where we had shoulders smooth as ravens' claws. Bird of prey, flying high in the summer sky, flying high, take me on your flight.